שלום, אפשר לספר לך למה אנחנו פה בדוכן? כן, אנחנו פעילים לזכויות בעלי חיים, ואנחנו פשוט רוצים לשתף אותך בידע שלרוב האנשים משום מה אין, אנשים לא כל כך מודעים למצב של זכויות או מניעת זכויות מבעלי חיים. כן. לדוגמה, בכל רגע נתון נמצאים בישראל 7 מיליון תרנגולות או יותר מצופפים בכלובי סוללה. אלה כלובים שבקושי יש להם מקום לזוז, שלא לדבר על מותרות כמו לפרוס כנפיים. התרנגולות האלה נמצאות שם קרוב לשנתיים. בסוף השנתיים הן נמצאות שם כדי להטיל ביצים, כן, זה מדובר על תעשיית הביצים. בסוף אותם שנתיים, התרנגולות האלה, פשוט תפוקת הביצים שלהם יורדת, אז לוקחים אותם ומואחים אותם למוות, או שיש שיטה חדשה עכשיו, מחשמלים אותם למוות, וזה כדי שהביצים יהיו זולות, וכדי שבני אדם יוכלו לאכול את הביצים. היות, וזה בכלל לא כורח, וזה לא דבר שאני חייב בשביל לשרוד, ביצים זה אחד הדברים הלא כל כך בריאים לבני אדם, אני החלטתי שאני לא נוגע לא בביצים ולא בשום מזון אחר מהחי. כן, זה נקרא טבעוני, אבל הסיבה שלי פשוט חמלה. אני לא מוכן לקחת חלק בדבר שהוא כל כך אכזרי, אני לא מוכן לממן את זה. כן, ברגע שאני משלם לזה כסף, אני מגלגל את התעשייה, אני מעודד אותה, אני מגדיל אותה. אם פתאום חצי מהאנשים יחליטו שהם לא מוכנים יותר לשלם, אז התעשייה תקטן, ומספר התרנגולות שנפגעות באותה תעשייה גם כן יקטן. לא, זה לא רק בביצים. לדוגמה, העופות שמשמשים לשניצל. אלה עופות למעשה שעשו עליהם פעולה של ברירה מלאכותית שגרמה להם להיות עם חזה מאוד מאוד גדול בתוך תקופה ממש קצרה, 40 יום, ובתזונה יחסית דלה. מדובר למעשה על טיפוח מחלה גנטית שגורמת בעצם להשמנת יתר, וזה כמובן, זה מקצר את חייהם. העופות האלה בכלל לא בריאים, אפילו משהו כמו בין 10% ל-20% מהם מתים עוד לפני הגיעם לגיל 40 יום. תרנגול בטבע יכול לחיות בין 10 ואפילו עד 20 שנה בתנאים טובים ובתזונה טובה, אבל בתנאים שהם נמצאים, בצפיפות ובלכלוך ובתזונה הגרועה, מאכילים אותם בעצם בפסולת של כל מיני מוצרים מהחי. התרנגולים פשוט חולים ביותר. אפשר לומר באופן עקרוני שהתרנגולים האלה גוססים ביום שחיטתם. אלה שלא מתו, אלה שלא נמנים בין 10% ל-20% שמתים לפני 40 יום, הם בעצם גוססים ביום שחיטתם. מה אומרת הדת על זה? לפי הדת, אני לא בן אדם דתי, אבל אני שמעתי שאם יש חיה שהיא פצועה או פגועה או חולה בצורה שהיא בעצם לא תחזיק מעמד, לא תוכל לחיות שנה שלמה, אסור יהיה לשחוט אותה ולאכול אותה. איך זה קורה שעדיין יש אישור כשרות על כל העופות האלה? לא, זה לא שיש עופות אחרים לאנשים מאמינים דתיים ועופות אחרים לאנשים שהם לא. כל העופות, אפשר להגיד, זה בעצם 98% בקירוב מהעופות, הן עופות שגודלו בצורה שתיארתי. אלה עופות שבעצם הם עברו מעין, הם קוראים לזה השבחה, כן, שהחזה גודל מאוד מאוד מהר, וזה עופות שמאוד מאוד חולים ביום שחיטתם, ופשוט הכשרות ניתנת מטעמים כלכליים בלבד. זאת אומרת, התעשייה הזאת מגלגלת הרבה כסף, וכאשר יש כאשר יש אפשרות למכור את העופות, אז הכסף נכנס, וכאשר אין אפשרות, כי נאמר ולא תינתן, לא יהיה אישור כשרות, אז בעצם כל העופות האלה אי אפשר יהיה למכור אותם, ובעצם זה אומר שהתעשייה מפסידה.
למה משגיחי כשרות משתפים פעולה? משגיחי הכשרות, יש שמועה שהם מקבלים משכורת עבור זה שהם משגיחי כשרות. זה קשור בכך שכאשר בן אדם מקבל משכורת עבור זה שהוא ייתן אישור כשרות, ברגע שהוא יטען שזה לא כשר וזה לא כשר, ובכלל כל השיטה מהיסוד, מהבסיס שלה, היא לא כשרה ואסור ליהודי להשתתף ולגעת במוצרים שנוצרו בשיטה הזאת, אותו משגיח כשרות אף עם ביתה הביתה. הם לא רוצים אותו, הם רוצים בן אדם שייתן להם את האישור כשרות, הם לא רוצים בן אדם שיפסול את אישור הכשרות. אלה לא דברים שניתן לשפר, אלה לא דברים שניתן, איך אומרים, ליקויים מקומיים. כל התעשייה הזאת, כל השיטה הזאת, היא שיטה ותעשייה שמבוססת על התחזרות עצומה בבעלי חיים. אין בזה שום דבר טבעי לאכול חיות שהן גוססות ביום השחיטה שלהן. אין בזה שום דבר לטפח בהן מחלה מלאכותית. אין בזה שום דבר טבעי. טבעי זה אחד הדברים הכי רחוקים מפה. איך אפשר לחיות בלי מזון מהחי? תשמע, אני כבר 26 שנה לא נוגע בבשר, ואני כבר מעל לשנה לא נוגע בשום מוצר מהחי, ואני דווקא מרגיש יותר טוב. תבדוק, הספורטאים הטובים ביותר בעולם אלה אנשים שלא נוגעים במזון מהחי, כי מסתבר שמזון מהחי דווקא מפריע לגוף להגיע להישגים טובים. לא שמעת על זה, אתה מוזמן לבדוק, תחפש קארל לואיס, תחפש את אבי ליני בישראל. אלה ספורטאים שהם שנים על שנים לא נוגעים בשום מזון מהחי כדי להגיע לתוצאות טובות יותר של אימונים. גם מהפן המוסרי, בוודאי שהם עושים דבר חיובי. לגבי מוצרי חלב, תראה, קודם כל התעשייה של מוצרי החלב, מוצרי הבשר מהבשר של פרה, הם שתי תעשיות שהן קשורות זו בזו. החלב בעצם הוא מופק על ידי זה שמפרידים את העגל כמה שעות או מקסימום יומיים מיום שהוא נולד מאימו. הדבר גורם להם למצוקה ממש גדולה, גם להם וגם לילד, והם די בוכה ומתחננת שיחזירו לה את הבן שלה. כן, וזה לא קורה. כן, בטח שאפשר לחיות בלי מוצרי חלב. הרי בעצם אנחנו די תמימי דעים שמוצרי חלב זה דבר שהוא לא אמור להיות עבורנו. אנחנו צריכים בתום גיל הינקות שלנו להפסיק לצרוך מוצרי חלב. אין חיה בטבע שצורכת מוצרי חלב או חלב אחרי גיל הינקות שלה. בוודאי שזה מזיק. אתה מוזמן לחפש בדף חלב עובדות או מיתוסים, תחפש את הדף פייסבוק הזה, אתה יכול לראות, יש די הרבה סרטים בנושא הזה, ואתה תראה שבעצם מועצת החלב מגלגלת הרבה מאוד כסף כדי לשכנע אותנו שמוצרי חלב זה דבר בריא, אפילו אם יצאו בקמפיין שצריך 3 מוצרי חלב. בוודאי שלא צריך אפילו אחד ביום, זה דבר מזיק, זה דבר שלא טוב לבריאות שלנו. יש המון המון מחלות שקשורות לצריכת מוצרי חלב. המון המון בעיות רפואיות, בעיות אור ובעיות נשימה, ובמש רשימה ארוכה, אני אפילו לא זוכר את כולם. אפילו יש קשר בין כמה סוגי סרטן לבין צריכת מוצרי חלב. למה משרד הבריאות לא כתב הזהרה על החלב? משרד הבריאות לא ממש פעיל בעניין הזה. משרד הבריאות הוא די, איך אומרים, רוצה רק ככה לשמור על עצמו, על שקט תעשייתי, ודבר כזה הוא יגרום להרבה רעש. מדובר על מועצת החלב עם הרבה מאוד כסף. מדי שנה הם משקיעים מעל ל-40 מיליון שקלים רק כדי לשכנע אותנו שמה שהם מוכרים זה דבר בריא. אם זה היה דבר כל כך בריא וכל כך נחוץ, הם לא היו צריכים לשכנע אותנו. קשה לך להאמין. תראה, אני לא אומר שאתה חייב להאמין לי לכל מה שאני אומר. אתה מוזמן בהחלט להתחיל לקרוא, ללמוד. יש איזה סרטונים, יש רופאים רבים שמדברים, מסבירים. אני מציע לך לראות את ההרצאה שאתה יכול להגיע אליה על ידי חיפוש שיפור בריאות ללא רופאים. אתה יכול לראות את זה, פשוט מה שקורה מבחינה בריאותית, האם זה טוב או לא טוב.
כן, יש גם את ההרצאה הטובה ביותר, ההרצאה של גרי יורובסקי. אתה גם מוזמן לראות אותה, ואתה תראה שבעצם היחס שניתן לבעלי חיים הוא יחס נוראי, פשוט נוראי. כן? אם זה היה קורח, אם היינו חייבים את זה כדי לשרוד, אז הייתה איזושהי הצדקה. אבל מה בעצם גורם לכל המצב הזה? מה שגורם למצב הזה זה הקיבעון והשטיפת מוח שאנחנו חווים מהגופים שמייצרים את המזון הזה. מוצרים מהחי, אלה מוצרים שהם בעצם מגלגלים הרבה מאוד כסף. תשים לב, ערוץ 10 וערוץ 2, אם אתה מסתכל בערוצים האלה, הערוצים המסחריים, אתה תראה שאולי חצי מהפרסומות הן פרסומות לקידום ועידוד מוצרים מהחי. וזו מדיה מאוד יקרה, זאת אומרת שיש להם הרבה כסף לגלגל ויש להם סיבות לדחוף את המוצרים שלהם. תראה, אני מבחינה מצפונית לא רוצה לגעת בזה, כי אני לא רוצה להיות שותף במעשים המאוד אכזרים האלה כלפי בעלי חיים. זו הדעה שלי, וזו, ככה אני מרגיש הרבה יותר טוב עם עצמי. אתה אומר שזה לא ישנה? מה זאת אומרת זה לא ישנה? זה ישנה, כאשר אני אצרוך פחות, ואנשים אחרים יצרכו פחות, ועוד אנשים יצרכו פחות, זה ישנה. אני מקטין את התעשייה. בוא נגיד לדורות הבאים של בעלי החיים, זה כן ישנה. לדורות הנוכחיים, זה כבר כנראה אבוד. כן. תראה, מעבר לזה שאני לא רוצה לקחת חלק בזה ואני רוצה להרגיש טוב מבחינה מצפונית עם עצמי, אני גם יודע שאדם שהוא לא צורך מזון מהחי, בעיקרון הוא בעצם יכול לחסוך, להציל חיים של כ-4,000 בעלי חיים. זה כולל גם את האפרוחים שנגרסים בתעשיית הביצים. לא שמעת על זה? מדי יום נגרסים בישראל 15,000 אפרוחים בתעשיית הביצים, רק בגלל שהם זכרים והם לעולם לא יהיו תרנגולות מטילות. אין מה לעשות בהם, לא משתלם לגדל אותם בשביל בשר, אז פשוט גורסים אותם בגלל שהם זכרים. את הנקבות מעבירים לשוק העבדים. כן, זה נושא גדול, אני לא מצפה שתקבל הכל באופן ככה מיידי, אבל אתה באמת באמת, אני מאוד ממליץ שתקרא על זה קצת, תלמד קצת על הנושא הזה. זה נושא גדול. אני רק שיפרתי את הבריאות אחרי שעברתי לתזונה מהצומח. יש כל כך הרבה דברים מהצומח, אתה לא תישאר רעב ולא יחסר לך שום דבר. זה רק עניין של הרגל. פשוט זה עניין של הרגל. ברגע שאתה מבין שזה לא צורך של הגוף, זה רק הרגל, ואתה מתחיל לאמץ תזונה טובה יותר, צמחית, שגם אתה שם לב שהיא תהיה מאוזנת, שהיא לא תהיה תזונה צמחית זבל, אלא תזונה צמחית שמתאימה לגוף, שהיא טובה לך, אתה תראה ממש מהר שיפור באנרגיות ושיפור בבריאות. אצלי הרגשתי שיפור באנרגיות תוך משהו כמו 3 שבועות. בשבוע הראשון הרגשתי טוב כי אני עושה את הדבר שרציתי לעשות, אבל אחרי 3 שבועות מבחינה גופנית התחלתי להרגיש יותר טוב עם יותר אנרגיות, והתחלתי לעשות קצת פעילות גופנית בעקבות זה. כן, קח קצת חומר, אני אשמח גם להיות איתך בקשר. כן, יש פה את כל הפרטים שלי בחומר הזה. גם לך יום טוב, המון בריאות. ביי.